פטנט נחמד אני הולכת לעשות עכשיו, זה סלסילות לחם, זה כמו פרנץ' טוסט, אבל בקערית, ואפוי בטוסטר, מיד תבינו למה אני מתכוונת. אבא. נו? אתה בטח לא עושה אסלי. ומה את הולכת לשים בתוך הקעריות לחם שלך? סלט טונה חמוד ו... קיצי, לא יודעת איך לקרוא לו. טוב, אז אני אכין גם טונה משהו, אבל ממש לא גביעוני לחם, אלא סלט גרגירי חומוס. וטונה... סלט אתה אומר כי הוא קר? לא, בעצם תבשיל גרגירי חומוס גרגיר. וטונה, את צודקת, זה לא קר. אז קודם כל אני אקצוץ בצל סגול אחד. אז לי יש לחם אחיד, פרוס. חכי לחדה וטובה תמיד שתהיה לכם במטבח. שאני פשוט מורידה לו את הקשה, ואני חותכת אותו בצורה כזאת מלבנית, ותכף תבינו את הכל. נגיד, אני צריכה... יש שם 6, אז אני צריכה, נגיד, 12 פרוסות. 4-5 כפות שמן זית לסיר רחב ושטוח. נותן לזה להתחמם, ולזה אני מוסיף כף של עלי אורגנו או זעתר, מה שיש לכם. גם זה יהיה טוב וגם זה יהיה טוב. פלפל ירוק חריף אחד קצוץ. 3 שיני שום קצוצות. ואת הבצל גם. אני אף פעם לא הייתי מהילדים שמורידים להם את הקשה של הסנדוויץ'. אנחנו אף פעם לא הורדנו קצה של סנדוויץ', מאיפה הפשטות הזאת? לא, יש ילדים. זה החלק הכי טעים בלחם. יש ילדים שמורידים להם את הקשה. אז ככה, כמו בפרנץ' טוסט בעצם, אני טורפת 2 ביצים. עם חלב. עכשיו, בגלל שזה מלוח, אז מלח פלפל. קצת שמן זית. וקצת עלי תימין. זה אפשר לזרוק. אוקיי, אז הבצל, שום, פלפל חריף ועלי אורגנו, מתאגנים להם פה לאיתם. עכשיו תראו, כדי להכין גרגירי חומוס צריך להשרות אותם לילה שלם, במים חמים, אחר כך לבשל אותם שעה ארוכה. זאת אופציה והיא אכן טובה וראויה. אבל יש היום כבר כמה שנים לקנות גרגירי חומוס קפואים ומושלים. אפשרתי אותם קצת ואני פשוט אוסיף אותם עוד רגע אחד למחבת. הם פשוט בושלו מראש, הושרו, מישהו כבר השרה אותם בשבילנו, בישל אותם בשבילנו, והקפיא אותם. יש לי תבנית סיליקון של מאפינס. סיליקון זה הכי קל, כי אז הם גם יוצאים אחר כך בקלות, ומה שחשוב זה שיש לה מין טבעת כזאת מסביב שמייצבת את הסיליקון, ומחזיקה את זה עומד. ומה שאני עושה, לכל מאפין אני לוקחת 2 ריבועי לחם, תובלת אותם בתערובת ביצה, ופשוט מכניסה אותם ככה. רק חשוב שבלמטה תהיה קצת חפיפה כדי שזה ממש ייצור קערית ולא יהיה חור בתחתית של הקערית. ואם צריך לחתוך אותם קצת יותר קטן, מה שלא נראה לי דווקא, אז אין שום בעיה. אני בינתיים ממליח ומפלפל את החומוס שלי. מחייה חשמלית, עושה אור, מתכווננת לגודל התחינה הרצוי. עכשיו, תנו לזה טיגון של כמה דקות טובות. עכשיו, דרך אגב, את אותם סלסילות שאני עושה עכשיו, א', אפשר לעשות מתוקות ואז למלא אותם ב... אני לא יודעת, קצפת ופירות. ב', אפשר מראש, כי אותם אני תכף הולכת לאפות בטוסטר אובן. אפשר מראש, למשל, למלא אותם בפנים בתערובת גבינות, וזה ממש כמו טארט גבינות כזה קטן וחמוד. במקום להשתמש בבצק, פשוט משתמשים בלחם. אוקיי, לזה אני מוסיף 2 דברים. קודם כל, אני אוסיף 2 קופסאות טונה. אני לא משתמש בטונה עם הרבה בשמן, אלא בטונה במים עם 5% שמן בלבד, שזה לא פחות טעים מטונה בשמן, במיוחד בתבשיל כזה, לעומת זאת זה הרבה פחות שמן.
פעמיים. אז הטונה הולכת לכאן, שתי קופסאות. לערבוב קצר, לא ממש הרבה זמן, זה לא צריך להתבשל, הטונה לא צריכה להתבשל, אלא להתחמם. אני את הסלסילות לחם האלה מכניסה בינתיים לטוסטר אובן, על חום של נגיד בערך 180 מעלות. זה לא צריך המון זמן, להערכתי רבע שעה גג, אבל נראה לפי הצבע. ובינתיים אני יכולה כבר לחתוך את הסלט. אני חותכת הכל די קטן, כי הקערות הן לא מאוד גדולות. אז קודם כל, בצל סגול, קצוץ דק, עגבנייה. תמרה, אני בינתיים סוחט לימון אחד לתוך התבשיל חומוס טונה שלי. כן. מה יש לך שם חוץ מחומוס וטונה? אני לא שמתי לב. אני סוחט לימון פנימה. לא, אבל מה עוד יש בתבשיל חוץ מחומוס? יש בצל, שום, פלפל ירוק חריף, אורגנו, חומוס טונה, ובסוף אני גם אקצוץ פנימה. המון, המון, המון כוסברה. אוקיי. כמה זמן הופיעים את הגביעוני לחם? אז אמרתי, זה על 180 מעלות, לדעתי 10 דקות רבע שעה זה מספיק, אבל צריך לראות לפי הצבע. זה צריך להיות שחום, כאילו? צריך להיות זהוב כזה. לא ממש ממש שחום, אבל זהוב, זהוב יפה. ככה, מה עוד נשים? קודם כל, את הטונה כבר אפשר לסנן, גם אני משתמשת בטונה כזאת של 5%. טונה, בעיניי זה טעות שמשתמשים בטונה רק לעשות סנדוויץ' נניח, שזה נחמד. אני כבר מוכן, מה מצבך? אני צריכה עוד רגע. אפשר להוסיף גזר, אפשר להוסיף פילפל. אני לא אוהב גזר לא מבושל. אוי, אני מתה על גזר לא מבושל. אני גם לא כל כך אוהבת גזר מבושל, חוץ מבמקרים נדירים. גזר בעיניי הוא ירק שנותן טעם נהדר לתבשילים, ולא שהוא לא טעים כשהוא... אוי, הוא קרנצ'י ומעולה בעיניי. אבל אני לא מת על זה משום מה. מיץ לימון. שמן זית. מלח. פלפל. זהו, המנה שלי מוכנה, תמרה. שלי תכף. בכל זאת אולי אני אחתוך את הביצים לתוך ה... סלט. אוי, וזה מטפטף פה חלמון, זה נהדר. עכשיו אפשר כבר להוציא את הסלסילות לחם. תראי מה יצא מזה. תראה איזה נחמד. מה, סלסלות לחם? בדיוק סלסלות לחם. אך. הנה, ושמתי אותם על צלחת זכוכית יפה כזאת. עכשיו, כל אחד כזה, אני פשוט... יענו קערת הגשה שגם אוכלים, או קערית הגשה שגם אוכלים אותה. בדיוק. יפה מאוד, תמרה. פשוט ככה. ואפשר בעצם לעשות גם מתוק כזה, נכון? זה מה שאמרתי, לא אפשר בלחם. גם מתוק, ואפשר גם למלא את זה לפני האפייה, למשל בגבינה או במשהו כזה, ואז זה ממש נהיה כמו פשטידית כזאת או איזה טארט. זהו, שני תבשילי טונה שונים לגמרי. תיהנו לכם. בטבעון?